מפוארת שקוראים לה שכבת אלון. כמה מילים על השכבה המדהימה הזאת, שכבת האחים והאחיות. באוקטובר 2004 יצאתם לטיול הצופים הראשון שלכם, טיול פתיחת השנה, שהיה עם לינה באנדרטת הנחל. הגעתם מצוידים בכמויות של קצב גילוח ומשחות שיניים. כל הלילה הסתובבתם בקבוצות ומרחתם את מי שהעז להירדם. הייתה לכם אפילו את החוצפה למרוח ילדים גדולים מכם. זאת הייתה כניסתכם בכל תרועה לשבט גנים. השנים חלפו, השורות התדלדלו, עד שלמחנה הקיץ בסוף כיתה ז' יצאתם למחנה כמות זהירה ביותר. הגעתם לכיתה ח' והנהגת השבט החליטה להקצות לכם את טובי המדריכים בשבט. התגבשתם לגדוד חברים מגובש וחזק. מחנה הקיץ זכיתם בגדול בספארי. התחרות זו על קבוצות להוכיח תלכיד חברתי, יוזמה, יכולת חשיבה ומעל הכל מורל גבוה. עמדתם במשימה ועד היום אתם מנוקדים, החברים הכי טובים, תמיד עם מורל גבוה ויכולת חשיבה גבוהה, גם אם לעתים לכיוונים לא הכי טובים. בשנה שאחריה הגעתם לקורס ההדרכה ומורן שבו הגיע לפקד על הקורס. איפה שבו? טוב, אחרי זה. קורס ההדרכה היה חוויה בלתי נשכחת עבורכם, ומאותו שלב השבט הפך לביתכם השני, והעיניים שלכם נצצו כל פעם שדיברתם על הצופים. מדריכי הקורס עשו עבודה בלתי נשכחת, כי עובדה שעד היום חלקכם בקשר עם המדריכים ומקפידים לשמור על קשר במפגשים בחופשות מהצבא. מעל המדריכים נצבע בכבוד רב מורן שבו. שבו יצרה קשר כל כך אמיץ וחזק איתכם, שלא נפרדו דרככם במשך 4 שנים. בשנים אלו לימדה איתכם להיות צופים, מדריכים, אבל מעל הכל בני אדם ערכיים. שבו היקרה, זה המקום אחרי כל כך הרבה שנים לומר לך תודה על ההדרכה, ההכוונה. הנה את, תקומי, האוזן. ואת הפכת את החבורה הזאת למגובשת כל כך. סיימתם את הקורס יותר מ-60 והיום ניצבים על הבמה 40 בוגרים. מספרים מרשימים שהרבה שנים לא היו וכנראה לא יהיו. אנחנו ההורים שמחנו לראות אתכם מתבגרים ושוזרים את הצופים אל תוך חייכם. שבט גנים הפך להיות ביתכם השני או הראשון, תלוי בעיני המתבונן. וכולנו תקווה שהחברות האמיצה שנרקמה ביניכם תלווה אתכם עוד הרבה שנים. המסיבות שלכם בלתי נגמרות ובלתי נשכחות. יעידו על כך השכנים והשיפוצניקים שאתם מסדרים להם עבודה. בשכבת אלון חבורת קונדסאים, שאנחנו ההורים, אותנו ההורים מחזירה לימי ילדותנו בשטויות ובבילויים שלהם. אין ספק שהשבט ייראה שונה וגם המשתה יהיה שונה. זה המקום שלנו ההורים לומר תודה רבה לשבט גנים על האכסניה לשכבת אלון ב4 שנים האחרונות. השבט, מגרש הכדורסל ומגרש החנייה היה ביתכם השני. ולכם שכבת אלון, השכבה של האחים והאחיות, רשת הווסחב לנצח. לכם אנו ההורים אומרים, אוהבים אתכם, גאים בכם על מי שאתם ועל החברות והחברויות שילוו אתכם כל כך הרבה שנים. מאחלים לכם שתשמרו את הערכים שעליהם גדלתם והתחנכתם. Shine.